הביקורים בתל מוצא ובתל ערד חידדו לי עד כמה מקדשים היו נפוצים בתקופת המקרא. אם ככה, מתי הפכה ירושלים לעיר הקודש ולמקום הפולחן הלגיטימי היחיד? פרופסור נילי וזנה מתמחה בהיסטוריה של תקופת המקרא. אנחנו תוצר של רפורמה שהצליחה, היא אומרת בשיחה שלנו. נדבר על הרפורמה הזו, על הרקע ההיסטורי שלה בתקופת הכיבוש האשורי, ועל הרגע שבו נולד המיתוס של ירושלים כעיר בלתי מנוצחת. הגענו עכשיו ממוצא, המקדש במוצא אותי הפיל מהרגליים. העובדה שיש שם מקדש שנראה ממש כמו המקדש בירושלים, באותו זמן וכל כך קרוב לירושלים, לדעתי זה וואו. למה זה כל כך וואו בעצם? למה זה כל כך מפתיע? זה מפתיע כי אנחנו רגילים לחשוב במונחים של ריכוז הפולחן. כי ריכוז הפולחן הצליח. ריכוז הפולחן טוען שמותר לעבוד את אדוני, האל העברי, האל של ישראל, של יהודה, אך ורק בירושלים. כל מקום אחר שעובדים בו זה חטא. ועד כדי כך חטא שהחטא הזה מושלך אחורנית לכל המלכים מימי שלמה אפילו, ועד חורבן בית המקדש ב-586. והאמת היא ששנים לא מצאו מקדשים מחוץ לירושלים, וחשבו שבאמת הצורך הזה בריכוז הפולחן היה אמיתי, הוא קרה באמת בשטח. ואז הולכים ומוצאים כל מיני, עם השנים הולכים ומתרבים העדויות, שמקדש מחוץ לירושלים הייתה מציאות, שאפילו הייתה מציאות רווחת. והמקדש במוצא, אולי מה שכל כך מפתיע זה הקרבה הגדולה לירושלים, אבל חוץ מהקרבה אין בו, כלומר, גם בערד היה מקדש, כנראה בבאר שבע היה, לא יודעת אם מקדש, אבל היה בהחלט אתר פולחן חשוב עם המזבח שנתגלה שם מפורק, כך שמבחינה זאת אנחנו לא צריכים להיות מופתעים. אנחנו מופתעים כי עד עכשיו לא מצאנו, ואני מניחה שעוד יהיו לנו הפתעות בהמשך. לא, אבל אני אגיד לך למה אנחנו כן מופתעים, ודווקא את בתור חוקרת מקרא אמורה לחלוק איתנו את ההפתעה הזאת, בגלל שמי שמכיר את הסיפור המקראי, מבחינתו כל פולחן מחוץ לירושלים היא אפיזודה חולפת של חוטאים, ולא משהו כזה יציב, מושרש, שהיה קיים כנראה כמו המקדש במוצא מאות רבות של שנים. אז בואי, אני קודם כל אתקן אותך בעניין אחד. בתורה, במיוחד בספר בראשית, יש לנו הרבה מאוד סיפורי קדושת אתר, של אתרים כמו חברון, ואתרים כמו שכם, ואתרים כמו פנואל, ואתרים כמו בית אל, שהם כולם לא רק לגיטימיים, אלא בית אל, מה יש להגיד על זה בכלל? חלום יעקב בבראשית כ"ח, המקום שבו יש סולם שראשו בשמיים, וכן, המלאכים עולים ויורדים בו, זה האקסיס מונדי, זה החיבור בין השמיים והארץ. אין דבר יותר קדוש מזה. זה כאילו האתר, אתה מגיע לשם, אתה מתחבר ישר כן, כמו באיזה, יש לך חיבור ישיר לאלוהים. אז צריך נורא להיזהר עם הדברים האלה. זה לא שאין אתרי פולחן אחרים ואין אתרי קדושה אחרים, אלא התפיסה הייתה, לפי ספר דברים, שכשאתה תבוא אל הארץ המובטחת, שם אתה תוכל לעבוד את אלוהים אך ורק במקום אשר יאמר אליך, אשר יראה לך, לא בכל מקום, כפי שאתם עושים היום. כפי שאתם עושים היום זה לגיטימי, זה לא תמיד היה פסול, אלא מתוך איזו הנחה שאחרי שתגיעו לארץ, רק במקום הזה. אגב, ספר דברים לא אומר ירושלים. ירושלים בכלל לא נזכרת בתורה, בחמשת חומשי תורה, אפילו לא פעם אחת. יש רמזים כמו מלכי צדק מלך שלם, פגש את אברהם בבראשית י"ד, כן, והוא כהן לאל עליון, ואברהם נותן לו מעשר מכל אשר לו וכן הלאה, אבל לא כתוב ירושלים. העקדה, זה עוד סיפור שהוא רמז לירושלים כאיזה מין סיפור קדום, קדוש, שאברהם עקד, לא עקד שם את יצחק. אבל החיבור בין הר המוריה לירושלים הוא פרשני א', כבר עושה את זה בעל דברי הימים. כי הוא אומר ששלמה בנה את בית המקדש, הוא לא אומר ארץ המוריה, הוא אומר הר המוריה. כשבראשית כ"ב אומר, ארץ המוריה, אחד הערים אשר אראה לך. הוא אומר, הר המוריה, במקום אשר דוד קנה את גורן ארנן היבוסי, כך אומר בעל דברי הימים, הוא מחבר פה בין שני סיפורי קדושה שונים של ירושלים, אחד מטושטש, שזה סיפור העקדה, ואחד מפורש, שזה הסיפור של
דוד בשמואל ב' כ"ד. ירושלים הופכת להיות לאתר פולחן בלעדי לאדוני בשני סיפורים היסטוריוגרפיים. הסיפור האחד זה הסיפור של חזקיהו, למעשה בשני פסוקים וחצי. האחד זה באמת בהקדמה לתקופה שלו, ששם נאמר שהוא באמת הסיר את הבמות וניתץ את המצבות ושיבר את נחש הנחושת שהקים משה וכן הלאה. יש אבל, הוא ריכז את הפולחן, ואחר כך אנחנו שומעים בנאום של רב שקה שהוא אומר להם, ממי אתם תקבלו עזרה? מהאל הזה שאתם הרסתם לו את כל מקומות הפולחן שלו ואמרתם רק בירושלים אפשר לעבוד אותו? שזה סוג של הפוך על הפוך, כאילו אתה לוקח ביקורת שכנראה נאמרה נגד, ודאי נאמרה, כי כשאתה מרכז פולחן אתה פוגע בהמון אנשים. אתה פוגע באנשים שהפרנסה שלהם תלויה באתרי הפולחן האלה, בכהנים, אתה פוגע באנשים שעלו לרגל, אני יודעת, בגזלנים שמכרו שם אוכל, אתה פוגע בהמון אנשים בפרנסה שלהם, ולכן הייתה ודאי ביקורת מאוד קשה, איך אתה פוגע באתרי פולחן שיש להם מסורות קדושה משל עצמם, מאוד עתיקות, ואת הביקורת הזאת אתה שם בפה של האויב הכי גדול שלך. אז אתה כאילו מזהה כאן את אלה שמבקרים את ריכוז הפולחן, את הרפורמה, עם מישהו רע. ממתי ירושלים הופכת להיות מקום הפולחן היחיד הלגיטימי? אוקיי, אז בואי נתחיל בזה שריכוז פולחן, המשמעות שלו היא ביטול אתרי קדושה אחרים. והפניה של כל האנשים שעובדים את האל אדוני לירושלים. שזה לא דבר שהוא מובן מאליו, שהופך, זה גם עושה מהפכה בפולחן עצמו. משום שאם נניח קודם לכן מותר להקריב קורבן, ולהקריב קורבן זה אומר גם לאכול בשר, רק במקדשים, כל אחד בא למקדש המקומי שלו ואוכל שם את הבשר, עכשיו אתה יכול רק בירושלים, מה אתה עושה עם הדבר הזה? לא תאכל בשר יותר? תצטרך לשנות את כל הקונספט. שאלה מאוד מעניינת, ולכן באמת עושים את הדברים האלה, אנחנו רואים את זה בספר דברים. וכמו שאמרתי, זה פגיעה בהרבה מאוד אנשים. אז מתי עושים את זה ולמה עושים את זה? זאת השאלה. זה מפתיע, כי אנחנו קורבנות, אני רוצה להגיד, אבל זו לא בדיוק המילה הנכונה, אנחנו תוצר של רפורמה שהצליחה. והרפורמה היא הרפורמה של ריכוז הפולחן, כלומר, התפיסה שאומרת שמותר לעבוד את האל אדוני אך ורק במקום אחד, הלוא ירושלים, וכל מקום אחר שעובדים את האל אדוני הוא בלתי לגיטימי. זה לא עבודה זרה, זה לא תפיסה כנגד עבודה זרה, אלא זו תפיסה כנגד איפה מותר לעבוד את האל אדוני. את מכנה את זה רפורמה. נכון. אז מה היה קודם ומי עשה את הרפורמה הזאת ולמה? כן. אז גם בסיפור המקראי אנחנו יודעים שהיו הרבה מאוד אתרי פולחן. כולם לא רק רלוונטיים ולגיטימיים, אלא אפילו יש להם סיפורי קדושה שחוזרים אחורנית לתקופת האבות, כמו בית אל עם הסיפור של סולם, החלום של יעקב והסולם שעולה השמיימה, כמו חברון, כמו שכם, מקומות שבהם האבות ביקרו בהם, האל נתגלה עליהם, הם בנו שם מזבח להם, הם הקריבו שם קורבן. כולם מקומות לגיטימיים עם סיפורי קדושה עתיקים, ואגב ירושלים אין לה סיפור כזה. שזה דבר מפתיע, ירושלים לא נזכרת בחמשת חומשי תורה בכלל, אפילו לא פעם אחת. אז צריך לקחת בחשבון שבהחלט היו בפועל אתרי פולחן, גם לפי ארכיאולוגיה, כמו מוצא, כמו ערד, כמו באר שבע, כמו לכיש, והרבה מקומות אחרים, שכם ודאי ומקומות נוספים, היו מקומות פולחן לאדוני, וגם לפי הטקסט המקראי, שאנחנו שומעים שהאבות הקימו אותם, הסתו אותם, חוננו אותם, ואנחנו שומעים על פולחן למשל של אליהו בכרמל, שהוא נלחם שם בנביאי הבעל, הוא מקים שם מזבח לאדוני, אף אחד לא אומר שזה דבר רע או שזה דבר אסור. היו, אבל בתקופה מסוימת, במאה השמינית לפני הספירה, למעשה בסוף המאה השמינית לפני הספירה, בימי חזקיהו, המלך חזקיהו, אנחנו שומעים בסיפור המקראי בספר מלכים ב' פרק י"ח, אנחנו שומעים שחזקיהו עשה, בפסוק אחד, עשה רפורמה פולחנית. מה הרפורמה הפולחנית? הוא הסיר את הבמות, והוא שבר את המצבות, והוא
שרף את האשרות והוא ניתץ את נחש הנחושת שקראו לו נחושתן וכן הלאה. זאת אומרת, הוא עשה כאן משהו של הסרת במות. הסרת במות זה אומר הסרת מקומות פולחן לאל אדוני, לא לאלים אחרים, לאל אדוני. ואחר כך אנחנו שומעים בדברים של רב שקה, שהוא אומר, מה אתם חושבים שהאל שלכם יבוא להציל אתכם? איך הוא יבוא להציל אתכם אם אתם הרסתם את כל מקומות הפולחן שלו ואמרתם רק מותר לכם לבוא לירושלים לעבוד את האל. אז אנחנו שומעים כאן בעקיפין כביכול עוד עדות לכך שחזקיהו עשה ריכוז פולחן. ריכוז הפולחן הזה לפי המקרא לא החזיק מעמד, ואחר כך בימי מנשה אנחנו שומעים שהוא הקים מחדש את כל הבמות. את מתארת פה רפורמה שהיא באה מהמלך, היא באה מלמעלה, אבל יש ביקורת על הרפורמה הזאת, לא רק ביקורת שהושמה בפה של האויב רב שקה, אלא את בעצם אומרת שהייתה אולי איזושהי התנגדות מהעם, היה איזשהו צורך של העם בשטח, דווקא לבזר את הפולחן, שיהיו מקדשים, מה שנקרא קלאב. בניגוד למה שאנחנו מכירים היום, התפיסה שלנו שיש בית מקדש, או בית מקדש, היה רק אחד. ממש ברמה שזה כל כך מוטבע בנו, לא עולה בדעתנו לחשוב שיהיה בית מקדש במקום אחר. בתקופה העתיקה, נניח בתקופה הכנענית, תקופת הברונזה, לא היה דבר כזה עיר בלי בית מקדש. אפילו יותר מבית מקדש אחד, בחצור מצאו כמה וכמה מקדשים. ואולי מקדשים שונים לאלים שונים. זאת הייתה המציאות, כי מקדש זה מקום הפולחן. אין דבר כזה, זה כמו בית כנסת היום. איפה אתה עובד את האל? אתה עובד את האל בבית מקדש. אין דבר כזה עיר בלי בית מקדש. ואז אנחנו מוצאים את הסוויץ' הזה שפתאום אין לנו ערים עם בתי מקדש. עד שמצאו את כל המקדשים האלה בארכיאולוגיה, כן, בערד, עכשיו במוצא וכן הלאה, באמת כל הזמן שמו סימן שאלה על העניין הזה. איך זה ייתכן שבמעבר בין התקופה הכנענית לתקופה הישראלית, פתאום המקדשים נעלמים ולא מוצאים אותם. אגב, לא מצאו גם את המקדש של ירושלים, כי המקדש של בית שני, של הורדוס, פשוט הסיר את כל מה שהיה. לא אומרים שלא היה, אבל לא נשאר ממנו שריד וזכר, חוץ אני יודעת, באיזה בורות, בכל מיני מקומות שם שמוצאים כל מיני חפצים קטנים. אין את המבנה לא קיים. אז אם בשטח יש צורך לעבוד את האל או את האלים קרוב לבית, כחלק מחיי היום-יום, למה חזקיהו מחליט לעשות רפורמה פולחנית ולרכז את הפולחן בירושלים? אוקיי, זאת שאלת השאלות, משום שהתנ"ך לא אומר למה, התנ"ך אומר שחזקיהו עשה הטוב בעיני האלוהים. זאת אומרת, הוא רואה את הרפורמה הזאת כמשהו חיובי מאוד, משהו שהוא אפילו, לא רק שהוא חיובי, אלא הכי חיובי, כי חזקיהו מתואר כמי שלא היה מלך כמוהו אחריו ולא לפניו. אחר כך אנחנו מקבלים את הערכה הזו גם על הנין שלו, גם על יאשיהו, אז שני אנשים עומדים שם על הפודיום במקום הראשון. אבל הסיפור כאן הוא שחזקיהו נמצא בתקופה קריטית מבחינה פוליטית ומבחינה צבאית. זאת הנקודה שאנחנו אולי צריכים לעשות את החיבור שהמקרא לא עושה אותה, זה חיבור משוער, אבל ההנחה היא שחזקיהו היה בשלטון בשנת 722, כשממלכת ישראל הצפונית חרבה על ידי שלמנסר החמישי וגם על ידי סרגון השני. שני המלכים האלה הרסו את שומרון, ואנחנו מבינים שלמעשה ממלכת ישראל בטלה ומבוטלת, כבר לא קיימת, והיא הופכת להיות פחווה אשורית. הרבה מאוד פליטים כנראה מגיעים לירושלים. ירושלים באותה תקופה עושה קפיצה מטורפת של גדלה פי 4 בבת אחת. זה לא גידול טבעי, זה גידול לא טבעי. והאנשים האלה מביאים איתם מסורות, והאנשים האלה באים לירושלים, יש להם אל משותף. האל אדוני הוא האל גם של הממלכה הצפונית, גם של הממלכה הדרומית. וחזקיהו כנראה, זאת השערה, כנראה מחליט לרכז את הפולחן בירושלים כדי להפנות את לב העם לירושלים, קצת הפוך מהסיפור המקראי על ירובעם שכביכול פיצל את הממלכה ובנה פולחנים לאל, או אתרי פולחן לאל בדן ובית אל, פן העם ילך לירושלים כי הוא רגיל כביכול ללכת לירושלים. אני חושבת שהסיפור של ירובעם הראשון הוא מין סיפור מראה למה שחזקיהו ניסה לעשות. אז אני אשאל אותך שאלה תמימה, והיא תוביל אותנו ליאשיהו, בסדר? כל מי שלומד היום את התורה, חמשי תורה, או בכלל מכיר את מה שמכונה היהדות, חשבתי שכתוב בתורה שצריך לעבוד את השם רק בירושלים. זה לא כתוב במפורש בספר דברים? לא.
זה לא כתוב במפורש. ספר דברים הוא אכן הספר היחיד בתורה שדורש ריכוז פולחן. מתי יהיה ריכוז פולחן? כשאתם תבואו אל הארץ, אתם תכבשו אותה, יהיה לכם שלום, ואז אתם לא תעשו איש הישר בעיניו כאשר אתם עושים היום, לא יכולים לעבוד את האל בכל מקום שהוא, אלא אך ורק במקום אחד, הוא לא אומר לירושלים. עד כדי כך שהשומרונים למשל טענו, ואולי אפילו יש איזושהי מידה מסוימת של צדק בדברים שלהם, שזה היה שכם. כי שכם נזכרת בספר דברים, הרבל, הר גריזים, המקום שאתם, אחרי שתחצו את הירדן, שם אתם תקימו מזבח לאדוני וכן. ירושלים לא נזכרת שם בכלל. המקום אשר יבחר, האל בוחר את המקום. ספר מלכים, איך אומרים, מתרגם את זה לירושלים. כי אין ספק שספר מלכים אומר שהמקום שבו צריך לעבוד את האל זה ירושלים. אבל יש דמות ספציפית שאפשר לחבר אותה, זאת אומרת, יש דמות ספציפית שאפשר להטיל עליה את האחריות לחיבור הזה, נכון? בצורה מובהקת, למקום אשר יבחר, לירושלים ולריכוז בלעדי של הפולחן. אז נתחיל קודם כל באמת בחזקיהו, שאמרנו בסך הכל 2 פסוקים, והנין שלו, שהוא יאשיהו, השליש האחרון של המאה השביעית, זאת אומרת, אנחנו מתחילים, הוא עלה לשלטון ב-639, הוא חי בתקופה שבה באמת האימפריה האשורית בנסיגה, בנפילה ולמעשה במחיקה. כך שהוא נמצא בזמן שבו באמת ממלכת יהודה משתחררת נעולה של האימפריה, היא עוד לא יודעת מה יהיה בצעד הבא, בשלב הבא. יאשיהו כנראה מנסה לנצל את ההזדמנות הזאת ולנחס את הוואקום הזה שנוצר ולהיכנס אליו, ואולי להשתלט גם על שטחים שהיו בממלכת ישראל בעבר, והוא עושה את זה בין היתר על ידי שיקום או שחזור של הרפורמה הזאת, שהרעיונות שלה שייכים לסבא רבא שלו, אבל במציאות היא כבר לא הייתה, והוא עושה את זה בצורה אחרת ממה שעשה חזקיהו, משום שהוא, זה מתחיל בסיפור המקראי, כן, במלכים ב' פרק כ"ב, מתחיל בזה שהוא עושה מה שנקרא בדק הבית. במהלך בדק הבית מוצאים בבית המקדש ספר. והספר הזה מביאים ליאשיהו, מקריאים לו את הספר, ואז הוא קורא את הבגדים ומתאבל. הוא אומר, אנחנו צריכים לעשות עכשיו משהו שלא עשינו מאז ימי השופטים, ואנחנו נעשה אותו עכשיו. זאת אומרת, הוא בעצם מוצא ספר שהוא לא הכיר אותו קודם. שהוא לא הכיר אותו קודם. הוא כביכול לא ידע שבספר הזה כתוב שמותר לעבוד את האל רק בירושלים. הוא פתאום מגלה את זה בפעם הראשונה. והספר הזה נקרא ספר הברית, ובספר הברית הזה הוא כורת ברית מחדש באמת עם העם, ואז מה הוא עושה בפועל? הוא הולך והוא עושה את הרפורמה הזאת של ריכוז הפולחן. הוא מחדש אותה, כי סבא רבא שלו כבר התחיל עם זה. בצורה הרבה יותר אגרסיבית, כי הוא מוציא למשל להורג כמרים, כלומר מי שמוגדרים ככהנים לעבודה זרה. הוא מבטל את הכהנים, הוא מביא אותם לירושלים, את הכהנים שעבדו את האל. הוא עושה משהו הרבה יותר אגרסיבי, עד כדי כך שבאמת הוא חופר עצמות מהקברים ומפזר אותם על המזבחות בבית אל. שזה, איך אומרים, חילול הקודש המטורף ביותר, בית אל, המקום שבו יש חיבור של השמיים והארץ. והרפורמה שלו, אם משום שהיא הייתה אגרסיבית יותר, אם משום שהיא הייתה הרבה יותר קרובה לחורבן של ירושלים, כי הרפורמה הייתה ב-622, וירושלים חרבה כמה עשרות שנים אחר כך, כך שלמעשה הרפורמה הזאת הצליחה, לעומת הרפורמה של חזקיהו, שלא החזיקה מעמד, אבל נשאר הרעיון של ריכוז הפולחן. מה שמשותף לחזקיהו וליאשיהו, לסבא ולנין כאן, זה שהם שניהם נמצאים בנקודה שהם חושבים שהאימפריה האשורית היא בנסיגה, בנפילה, הם מנצלים את המצב והם עושים את זה על ידי, נקרא לזה סוג של המצאה שאומרת שאנחנו נרכז את הפולחן, לא לשכוח שיש קשר הדוק, אין הפרדה בין דת למדינה, יש קשר הדוק בין דת ומדינה. אם הדת היא בירושלים, המרכז המדיני הוא גם בירושלים. ואם אתה מבטל את כל מרכזי הדתות האחרים, את כל הפולחנות והפולחנים של האל אדוני במקומות אחרים, ואתה מכריח את האנשים באמת לבוא לירושלים, אז אתה מייסד כאן בירה בלעדית, ואתה מבטל את המקומות האחרים. לסיכום, אז בעצם יש לנו 2 רפורמות דתיות, שנעשו סביב ריכוז הפולחן בירושלים, של חזקיהו ושל הנין שלו יאשיהו. מה אנחנו יודעים עליהם במשפט? באופן מפתיע, דווקא הרפורמה שהטקסט מתמקד בה,
שנותן לה 2 פרקים, שזה הרפורמה של יאשיהו. אין לנו עדויות עליה בארכיאולוגיה בכלל. לעומת זאת, דווקא הרפורמה של חזקיהו, שהרבה שנים חשבו שהיא מין ילדה של הרפורמה של יאשיהו ולא היסטורית, שיש עליה 2.5 פסוקים, דווקא שם יש הרבה מאוד עדויות ארכיאולוגיות שתומכות בהיסטוריות שלה. כן, את זה רואים באתרים כמו בערד, המקדש בערד שבוטל, המזבח בבאר שבע, אולי הפולחן השערים בלכיש, ואולי אנחנו נמצא מקומות נוספים שאנחנו נראה בהם פולחן שבוטל, ובוטל בצורה מכבדת. זה לא שהוא נהרס בקרב או על ידי אויב, אלא כן, כוסה, נקבר, המצבות הושכבו, המזבחות גם כן הושמו לישון בצורה מאוד מכובדת, ואנחנו מבינים שמי שעשה את זה היו אנשי האתר עצמו, ולא האויב שבא והרס. המיתוס של ירושלים כעיר בלתי מנוצחת נולד במסע סנחריב בשנת 701, כשירושלים לא חרבה, בניגוד לכל הציפיות. והסיפור המקראי תולה את זה במלאך אדוני שבא בלילה והיכה 185,000 מחיילי האויב, ובפועל זה באמת היה חריג בכל קנה מידה היסטורי, שהאשורים לא ביטלו את הממלכה שעמדה בראש המרד, לא הסירו את המלך, לא החריבו את העיר. המיתוס הזה נעשה כל כך דומיננטי, כן, כשמאוחר יותר, בזמן שהבבלים צרים על ירושלים וירמיהו מנסה לשכנע את העם שהחורבן בפתח, לפי ירמיהו אנחנו יודעים שהעם מגיב ואומר, לא תבואו אלינו הרעה. כן, זה לא יקרה, כי אנחנו יודעים, ירושלים היא בלתי מנוצחת, יש לה מלאך אישי שמגן עליה מפני האויב, כמו שקרה בשנת 701. אם אני רוצה לשים את האצבע על נקודת ההולדת של מיתוס העיר הבלתי מנוצחת, ירושלים, העיר שלא נוצחה מעולם, אני יכולה לשים את זה על שנת 701, שזאת השנה שבה לדעתי כולם ציפו שירושלים תחרב, והיא לא חרבה. אני רק אזכיר את העובדה באמת יוצאת הדופן מבחינה היסטורית, שאכן ירושלים לא חרבה לאורך כל שנות קיומה בתקופת בית ראשון, עד 586. זאת אומרת, מאז שדוד, או לפי הסיפור, כן, במאה העשירית, הקים אותה כעיר ישראלית, היא נשארה שלמה ובלתי מנוצחת אכן, עד שנת 586. וההפתעה הגדולה הייתה ב-586, שזה אכן קרה. מה שאני אומרת זה שירושלים באמת ממותגת, נקרא לזה. ממותגת כעיר הבחירה עם חטא ולא עיר הבכורה עם כף. זאת אומרת, זה לא עיר שקיימת מאז בריאת העולם ושהקימו אותה, אני לא יודעת, האלים, כמו נגיד בבל בעינום האליש. אלא זאת עיר שהייתה זרה, נשארה זרה עד המעשה נכבשה האחרונה, נעשתה קדושה האחרונה, והפכה להיות העיר שלעולם לא תנוצח בעקבות מסע סנחריב.